אמר רבי ירמיה, אמר רבי ירמיה ברבי אלעזר, כל אותן השנים שהיה אדם הראשון בנידוי, אדם הראשון, אחרי שהוא חטא בחטאו, 130 שנה, אז הוא היה בנידוי, עשה תשובה, הוליד רוחין ושדין ולילין. ככה... 130 שנה האלה? שנאמר, ויחי אדם 30 ומעט שנה, ויולד בדמותו כצלמו. אומרת הגמרא, מה זה עכשיו הוא הוליד בגיל 130 את שט? בצלמו כדמותו? בדמותו כצלמו? מכלל, דעדאין נלב כצלמו הוליד. זאת אומרת, עד עכשיו הוא לא הוליד כילד נורמלי. טוב, אני לא יודע מה זה רוחין, שדין, אני לא יודע מה זה כל הדברים האלה. אני לא יודע, אבל הוא הוליד משהו. הוא הוליד. אומר האריזל. האריזל יודע מה זה. השדין ורוחין שנבראו באותם כופלמת שנה, כולם נשמות עליונות קדושות. הוא הוליד כל מיני נשמות, אדם הראשון. ואותן הנשמות, הם, בלשונו של האריזל, הם מתערבו בקליפות. יש משהו לא טוב בתוך הדברים האלה. וכדי להוציא את החלק הטוב מתוך הקליפות הלא טובות, צריך לצרפם, ללבנם, הוא כותב. וכל זה, זה על ידי הגלגולים. על ידי גלגולים זה מתברר ומתברר ומתברר. והתיקון של כל אותם נשמות לא התחיל עד הבנים של יעקב אבינו. יעקב אבינו זה האב השלישי, אברהם, יצחק ויעקב, שהם מתקנים את אדם הראשון. ויעקב אבינו, אחרי שהאדם הראשון תוקן, וזה כתוב שופרי די יעקב, כן שופרי די האדם הראשון. יעקב אבינו היה דומה לאדם הראשון. אז כביכול, האדם הראשון החדש מוליד עכשיו את הנשמות האלה. וזה עם ישראל. והם יורדים למצרים, ושם מתבררים ומזדקרים עוד הפעם. וזה עם ישראל שלנו. זה אותם, אומר, אותם הנשמות שאדם הראשון הוליד ב-130 שנה. ככה מסביר האריזל פשט בגמרא. ואומר האריזל, התחלת הגלגול שלו כל אותם הנשמות היה בדור המבול. אנשי דור המבול זה בעצם כל אותם נשמות. אבל זה הוורסיה עוד שהנשמות האלה מגולגלות בתוך קליפות. ויש דברים לא טובים. זה השלב הראשון. השלב השני, הוא כותב, זה דור הפלגה. אנשי דור הפלגה אלה אותם אנשים, אותם נשמות שחוזרים פעם שנייה לעולם אחרי המבול. וזה מה שכתוב, הארד השם לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. בני האדם, אז אומר האדם ממש. זה הנשמות שהאדם הראשון הוליד. זה אותם דור הפלגה. אחר כך, פעם שלישית, הם התגלגלו באנשי סדום. אנשי סדום זה הפעם השלישית שהנשמות האלה מתגלגלות. ככה כותב לנו האריזה, על ככה הוא מסביר את הדבר הזה. פילי פלאות, 130 שנה, אדם הראשון, הוליד נשמות, לא ברור מה זה רוחין, שדין, לילין. וכל הדברים האלה, אלה הנשמות, זה הנשמות שלנו. ואנחנו בעצם הגלגול הרביעי, אנשי דור המבול, זה פעם ראשונה, אנשי דור הפלגה, פעם שנייה, אנשי סדום, פעם שלישית. ובאמת זה מה שנותן לנו קצת אור, קצת הבנה, למה התורה כל כך טורחת לספר על מה שהיה. מה זה נוגע לנו? מה זה נוגע? הרי התורה זה לא ספר היסטוריה. מה זה נוגע לנו הסיפור הזה? כי הסיפור הזה זה בעצם הסיפור שלנו. וזה הרבה הרבה יותר עמוק. כל אותם, כן, שלוש דורות שהנשמות האלה מגיעות, זה אומר שבעצם כשהם באו פעם ראשונה, הם היו צריכות לעשות את מה שאנחנו עושים היום, עם ישראל. רק הם לא עשו. כשהם באו פעם שנייה, הם באו שוב לעשות את, בעצם את מה שאנחנו צריכים לעשות, והם לא עשו. והם ירדו פעם שלישית לעשות את אותו דבר, ועוד הפעם לא עשו. זה גם קצת נותן טעם, כל הסיפור שאברהם אבינו כל כך מתפלל על אנשי סדום, שהשם יציל אותם. מה הוא רוצה מאנשי סדום? שימותו. אנשים רשעים. הנשמות האלה זה נשמות שהעולם תלוי בהם. זה לא סתם. זה הנשמות שלנו. זה אנחנו. זאת אומרת, אם כתוב לנו כאן, עכשיו זה גם שלושה מקרים שבהם בורא עולם מתערב בטבע.
דור המבול, לוי מבול, ויחריב את כל העולם. דור הפלגה בלבל את שפתם, ויפוצו על כל הארץ. אנשי סדום, שמפך את סדום והמורה, אש וגופרית, בלגן, כמהפכת סדום והמורה, אדמה עוצרים אשר הפך השם באפור וחמתו. הקדוש ברוך הוא מתערב, עושה דברים. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא מתערב, זה אומר שקרה שם כזאת תקלה גדולה, שאין ברירה אלא להתערב. אז אם אנחנו מבינים שמה שהם עשו זה בעצם מה שאנחנו היינו צריכים לעשות, רק הם לא עשו את זה, אז כמו שאנחנו עכשיו עסוקים בבניינו של עולם, הם בעצם עשו שלושה דברים שהם היו חורבנו של עולם. וזה בעצם הצד השני למה שאנחנו עושים. אנחנו בונים והם הרסו. וזה בעצם, איך אומרים, זה אותו הדבר אבל הפוך. אותו הדבר אבל הפוך. יש פה נושא מסוים שהם עשו את זה לרע, לקחו את זה לצד הלא נכון, ואנחנו עושים את זה, לוקחים את זה לצד הטוב. ועכשיו בואו נלמד קצת. קצת לבאר את זה. כשאנחנו מסתכלים על כל הבריאה, אז הבריאה מורכבת בעצם משלוש דברים. הדבר הראשון זה המציאות כפי שהיא נראית. הדבר השני זה לא המציאות מה שהיא נראית, אלא זה מה שאנחנו מבינים את המציאות. אם למשל ניקח ילד בן שנה, ילד בן יום, וניתן לו להתבונל מה שקורה סביבו. ואדם מבוגר עומד גם רמה, מסתכל מה שרואה סביבו. שניהם רואים אותו דבר בדיוק. אבל אין שום קשר בין מה שזה רואה למה שזה רואה. ילד קטן לא מבין מה שהוא רואה. הוא לא מבין. אנחנו רואים ומבינים. כן? אם אנחנו ניקח בהמה, חיה, כן? ונושיב אותה, כן? למול, מול תמונת נוף, מול חלק של נוף, מול סרט, לא משנה מה, וגם אדם יישב ויראה. שניהם רואים אותו דבר בדיוק. אבל מה? הראייה שלהם היא אחרת לגמרי. הם מבינים מה הם רואים. האדם מבין מה הוא רואה. זאת אומרת, ראייה כראייה לבד, זה שרואים דבר, זה עוד לא אומר כלום. יש את המציאות כמו שהיא, הגולם, החומר, מה שנקרא, מה שרואים. השלב השני, חוץ ממה שרואים, זה להבין מה אנחנו רואים. התוכן של הדבר, מה זה אומר, מה זה אומר, מה זה אומר. כל דבר אומר משהו, מה זה אומר. הדבר השלישי זה, אחרי שאני מבין מה, אני רואה את הדבר, ואני מבין מה הוא אומר, אז הדבר הזה מעורר אותי, בעצם קושר אותי למשהו, למשל, אם, כן, בדוגמה, אמרנו דוגמה של סרט. אם מישהו עושה סרט ומראה לי איזשהו רעיון בסרט, אז אני רואה מראות, אני מבין מה הוא רוצה, וזה קושר אותי למה שמחבר הסרט עשה. הוא רצה להעביר לי איזשהו מסר, אני מתחבר אליו. זה הדבר השלישי. אז יש את המציאות, יש את ההבנה של המציאות, והדבר השלישי שיוצא מזה, זה ההתחברות לדבר עצמו, לכל זה מה אומר. כל זה מה אומר, זה הדבר השלישי שבו אנחנו, כן, זה בעצם שלושה דברים שבו כל דבר שאנחנו, הבריאה נפרסת כביכול, בשלושה ממדים. הדבר עצמו החומר, הרעיון שעומד מאחורי זה, ההבנה של זה. והדבר השלישי, כל זה קושר אותי למה רוצים בכל זה. אז מה רוצים? בשביל מה יש את העולם? ומה עושים פה? אלה הם שלושה דברים. למשל, כתוב בתורה אצל הגר. הגר, אברהם גירש אותה, אותה ואת ישמעאל, ותלך ותתה, טעתה במדבר, אין מים. כתוב, ויפקח אלוקים את עיניו ותראה באר מים. ותלך ותמלא את החמת, וישקטה את ישמעאל וכו'. ויפקח השם את עיניה. לא כתוב שמה שנבראה באר מים. כביכול הבאר הייתה. רק מה? היא לא ראתה אותה. ויפקח אלוקים את עיניה. זאת אומרת, המציאות כמציאות לפעמים היא עומדת לנו מול העיניים. אבל אם אני לא מבין מה היא אומרת לי, אני בעצם זה נחשב שאני לא רואה את זה. כשאני רואה כן משהו, ואני אומר, ראית, ראית? כן, ראיתי, מה? לא ראית. לא הסתכלת. אבל אני ראיתי, אני אמרתי שם, אני ראיתי. אם לא הבנת, לא ראית. זה כאילו לא רואים. מציאות חומר לבד, בלי להבין מה זה אומר, זה כאילו לא ראית שום דבר. סתם. נקרא כאילו, אצל הגר הבאר הייתה, לא נבראה שם הבאר. הבאר הייתה. אבל מסיבות כאלה ואחרות, לא היה לה את הבשלות להבין שיש שם הבאר. ויפקח אלוקים את עיניה. הוא רק פתח לה את העיניים, ואז היא ראתה שיש בר. רבי יוסי אומר, אוי להם לבריות שרואות ואינן יודעות מה הן רואות. כולנו בני העולם הזה, כולנו מסתובבים פה, יהודים, גויים, שומרים מצוות, לא שומרים מצוות, כולנו רואים סביבנו, לכולם יש עיניים, רואים. אומר רבי יוסי, אוי להם לבריות שרואות ואינן יודעות מה רואות. הן בעצם לא רואות. הן מסתובב. נברא עולם שלם בשבילהם,
והם חושבים שהם רואים וחווים ומבינים, הם לא רואים שום דבר. הם בחושך. הרמב״ם, במורה נבוכים, הוא כותב את זה בלשונו. אמנם אשר לא ראו אור כלל, אלה שבכלל לא ראו אור יום, אשר נאמר בהם לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. אבל הם כן רואים, הם חושבים שהם מבינים, הם חושבים שהם רואים. בחשיכה התהלכו, הם לא רואים כלום. ונעלם מהם האמת כולו, אם חוזק הראה אותו, כמה שהאמת נמצאת והיא צועקת, האמת צועקת, זו. אבל הם לא רואים אותה. כמו שאמר באיוב, ואתה לא ראו אור, בהיר ובשחקים. הם לא רואים את האור, בהיר ובשחקים, האור מאיר, רק הם לא רואים אותו. הם לא רואים. כי המציאות כמציאות זה לא סוף, לא סוף פסוק. יש את המציאות. המציאות הזאת היא צריכה לגלות איזושהי הבנה. תבין מה אתה רואה. אם אתה לא מבין מה אתה רואה, אז זה בעצם זה נחשב שאתה בעצם לא רואה כלום. אתה לא רואה שום דבר. אתה לא רואה. מה זו המציאות הנראית? עכשיו בואו, איך אומרים, קצת, ננסה קצת להעמיק בזה. מה זה המציאות הנראית? יש מציאות. הזוהר הקדוש כותב שהתורה קדמה לעולם 2000 שנים. בורא עולם ברא את התורה 2000 שנה לפני שהוא ברא את העולם. ואחרי שהוא ברא את התורה, כשהוא רצה לברוא את העולם, הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. וכל פרט בעולם זה בעצם פרט מהתורה. הסתכל באורייתא, הוא ברא כל עלמין. הוא בורא את כל העולמות מהתורה. זאת אומרת, מי שמסתכל על העולם, הוא בעצם רואה את התורה. אתם מסתכלים על העולם, אתם רואים את התורה? העולם כמו שהוא נראה, זה בעצם כמו שהתורה כמו שהיא נראית. אדם שלוקח תנ"ך, שם אנשים, כבר מתגלה כבר אור של תשובה בעולם, אור של תורה בעולם. הם קוראים תנ"ך, קוראים. לקרוא תנ"ך, את התורה שבכתב, בלי ללמוד תורה שבעל פה, שהיא מסבירה בעצם מה כתוב בתורה, תורה שבכתב, זה כמו, זה כלום. זה חומר בלי הבנה. הכל כתוב, הכל נמצא. העולם, כן, המציאות הנגלית היא כמו התורה שבכתב. התורה שבכתב, הכל כתוב, אבל אתה לא מבין מה כתוב. אתה קורא סיפורים, סיפורים. אתה לא מבין מה רוצים מהחיים שלך. אולי אתה חושב שאתה מבין. זה אומר, כותב לנו הרמב״ם, ואתה לא ראו אור, בהיר ובשחקים. יש אור גדול, אבל אתה לא רואה אותו. כי אתה לא מבין. זה ככה התורה שבכתב. הרבה אנשים מסתכלים על התורה, ונראה להם שמבינים. והוא אומר, ואומר ככה, ואומר ככה, לא מבין כלום. שום דבר. הוא לא מבין, זה כמו תינוק שמסתכל על העולם. תינוק בן יום, מסתכל על העולם. הוא רואה הכל, הוא לא מבין מה, אבל אין לו שום הבנה. זה לא נקרא שהוא רואה משהו בכלל. כשאתה לא מבין מה אומר כל דבר, אז זה כלום. זה כלום. למה אנחנו כל כך מחפשים, כשלומדים תורה, כן, לא לחדש מעצמנו, אלא מה רבותינו אמרו, מה המסורת של מסירת התורה, איש מפי איש עד משה רבינו. כי התורה שבכתב, אני יכול לקרוא אותה, ופירושים וסיפורים, ולהגיד, הוא התכוון ככה, הוא רצה ככה, זה קשקוש. לא, זה לא רציני בכלל. אנחנו תלויים במסורת, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים. יש מסורת. אם אתה מתחבר לזה, אז אתה יכול להבין מה כתוב. תורה שבכתב תלויה בתורה שבעל פה. תורה שבכתב לבד, זה כמו להסתכל על העולם, כמו שתינוק מסתכל על העולם, כמו שבהמה מסתכלת על העולם. היא לא מבינה מה היא רואה. לא, אין לה הבנה של עומק של דברים, היא לא רואה סיבה ותוצאה, היא לא רואה כלום. היא רואה מה שהיא רואה, אין לה תפיסת עומק בשום דבר. אז המציאות בעצם זה בעצם התורה. וכמו שבתורה אי אפשר להבין כלום בלי שאתה לומד תורה שבעל פה, אותו הדבר בדיוק, מי שמסתכל על העולם, כן? רואה את העולם, הוא לא מבין מה העולם אומר. מה העולם אומר? יש עוד ישון. דור המבול, מה היה שם? דור המבול, במה הוא פגם? הוא הרס את העולם. ויער אלוקים את הארץ והנה נשחת, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ואמר אלוקים לנוח, קץ כל בשר בא לפניי, כי מעל הארץ חמס מפניהם, הנני משחיתם את הארץ, את הארץ. ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ לשחט כל בשר אשר בו רוח חיים מתחת לשמיים. כל אשר בארץ יגבע. בעצם הפסילה של דור המבול, הם הרסו את העולם בכזאת צורה שלא היה ברירה אלא למחות את העולם. לא רק אותם הרגו, העולם נמחה. חז"ל אומרים, ג' טפחים, עומק המחרשה, אפילו האדמה נמחתה. ג' טפחים, עומק 30 סנטימטר מה...
כל העולם מושחת. הם הרסו את העולם. דור המבול, הקלקול שלו היה הרס טוטלי של העולם. הרס טוטלי של העולם. אם אני יודע להרוס את העולם, המציאות, זה בעצם התורה שבכתב. אז יהיה רק מתבקש שיש קשר בין מה שדור המבול היו צריכים לעשות, ומה שהם עשו בפועל זה שהם הרסו את העולם, הם במקום להרוס את העולם היו צריכים לקיים את העולם. מה, איך קיום העולם נראה? זה בעצם התורה. וחז"ל אומרים מפורש, ואיש תרומות יערסנה, אלו דור המבול. שמה? אומרים חז"ל, אמר רבי יחא, ביקש הקדוש ברוך הוא לתת להם ארבעה דברים. והדבר הראשון שהוא רצה לתת להם זה תורה. והם לא רצו. הם לא רצו לקבל תורה. דור המבול לא רצו לקבל תורה. זאת אומרת, אותם נשמות, שזה הנשמות שלנו אמרנו, הוורסיה הראשונה שלהם, שבאו לעולם, אחרי חטאו של אדם הראשון, זה בדור המבול. הגלגול הראשון שלהם. אותם כל הנשמות שהאדם הראשון הוליד ב-130 שנה, עכשיו הם יורדים לעולם פעם שנייה, פעם זה היה כנשמות, עכשיו זה כבני אדם, זה היה דור המבול. בדור המבול, הדור הזה, זה היה הנשמות של עם ישראל, זה אנחנו. הם היו צריכים לקבל תורה. לקבל את ה... אבל הם לא רצו את התורה. אז הם בעצם, מה הם עשו? הם עשו את ההפוך מזה. התורה זה בעצם העולם, זה המציאות הנראית, כמו שהתורה שבכתב, זה ספר, כל אחד יכול לקרוא אותו. הכל כתוב, אתה לא מבין רק מה הוא אומר. צריכים תורה שבעל פה, עוד שלב. אבל... אז במקום לקבל את זה, מה הם עשו? הם הלכו לכיוון השני, אז הם הרסו. אז את מה הם הרסו? את העולם הם הרסו. את המציאות הנראית. זה היה החטא שלהם. התוצאה היא תהיה, שמה עשו? היו צריכים למחות את העולם. זה היה המבול. מחייה של העולם עצמו. אמר רבי עזריה, בשם רבי יהודה בר סימון, הכל קלקלו מעשיהן בדור המבול. הם הרסו את העולם בכזאת צורה, לא רק שהבני האדם קלקלו מעשיהם, אלא הבריאה עצמה הושחתה. הכלב היה הולך אצל הזאב, התרנגול היה מהלך אצל הטווס, זאת אומרת, אפילו חיות התחילו מין בשאינו מינו, דבר שבדרך הטבע לא קורה אף פעם. אבל כל הבריאה התקלקלה, הם השחיתו את הבריאה עצמה. דכתיב כי השחית כל בשר, לא כתוב כי השחית כל אדם את דרכו על הארץ, כי השחית כל בשר, אפילו עולם החי. רבי לוליאן בר תברין בשם רבי יצחק אמר, אף הארץ זינתה, אפילו הצומח, לא רק החי, האדם השחית, החי השחית, גם הצומח. היו זורין לחיטין, הייתה מאבקה זונין, מיני מזונות אחרים. האדמה הוציאה משהו אחר מה שזרעו בה. העולם השתבש. העולם השתבש. מי נשאר לנו מדור המבול? דור המבול נשאר לנו זה נוח. נוח. וזה גם כן כבר המקובלים אומרים, משה רבינו זה נשמה שמגיעה לעולם בארבע פעמים. משה זה אותיות, מם שין היי, משה שת הבל. פעם ראשונה זה היה הבל, הוא נרצח. פעם שנייה זה שת, אדם, הבן של אדם הראשון, הבן השלישי שלו. והפעם השלישית זה משה. אבל יש עוד פעם אחת נסתרת. פעם אחת מופיע בתורה, בפסל מעשה של פסל מיכה, בנביא זה מופיע בסוף שופטים. שם כתוב, יונתן בן גרשום בן מנשה. ויונתן התנהג לא כמו שצריך, הנכד של משה רבינו. ולא רצו לפרסם שזה נכד של משה רבינו, אז במקום משה כתבו מנשה, הוסיפו נון. הנון הזאת זה משה, נוח שת הבל. נשמת נוח זה נשמת משה רבינו. וזה מה שכתוב, מסתכלו בחומש, בספר שמות. יוכבד לקחה את משה, שם אותו בתיבה. וכתוב בתורה שהיא לקחה את התיבה מעץ, והיא זיפתה אותו מבית, מבחוץ בזפת, בפנים חומר. היא לא שמה זפת מבפנים. נראה של המקום מביא את דברי חז"ל, שהתיבה הזו, משה בתיבה. המשה בתיבה, התיבה שלו שונה מהתיבה של נוח. כי אצל נוח כתוב שהיה זפת מבית ומחוץ. שם גם החלק הפנימי היה זפת. זפת בפנים, זפת בחוץ. בתיבה של משה לא היה זפת בפנים. רק זפת בחוץ. אמרו חז"ל, למה? שלא יריח אותו צדיק ריח רע. זה שמשה רבנו הזפת הוא מסריח. הוא היה בתיבה, שלא יריח את הריח המסריח. מה חז"ל רוצים פה מהחיים שלנו? מה הקשר בין התיבה של משה לתיבה של נוח? זה אותו אדם. נוח זה משה.
הפעם הזו, בגלגול הזה הרביעי, כן, כשהוא מגיע כמשה, לא כנוח, זה ההבל, זה שט, אחרי זה נוח. בפעם, כשהוא היה נוח, הגיע לו לריח ריח רע, כל אותם חודשים שהיה בטבע, השנה שלמה, הגיע לו לריח ריח רע. בפעם הרביעית שהוא מגיע לעולם, כמשה, שלו יריח אותו צדיק, אותו הצדיק, הפעם לא מגיע לו לריח ריח רע. זה אותו אחד, משה בטבע, זה בטבע, הכל. יש איזה עוד עריכות דברים משיר צבע, מה מפה נובעות, הם מדברים על זה הרבה. דור המבול היו צריכים לקבל תורה, אבל הם לא רצו לקבל תורה. היה אדם אחד שניצל מתוך כל ההשמדה הגדולה הזאת. הוא לא היה בקטע איתם. זה נשמתו של משה רבינו. משה רבינו, חזל אומרים שהיה לו 10 שמות היו למשה רבינו. אבל איזה שם אנחנו מכירים אותו מהתורה? משה. מי קרא לו את השם משה? אבא אמרם, אמא יוכבד, מי קרא לו את השם הזה? בתיה בת פרעה קרא לו את השם הזה. זה מעניין שהשם של בתיה זה השם שאנחנו קוראים לו. היא קרא. ותקרא את שמו משה. למה? כי מן המים משיתיו. הוא משוי מהמים. דור המבול כולם מתו במים. זו הנשמה היחידה שהיא נמשתה מהמים. ניצלה מהמבול. ניצלה מהמים. כי מן המים משיתיו. אתם רואים תורה שבעל פה היא מגלה תורה שבכתב. תורה שבכתב תקרא את זה מיליון שנה לא תגיע לזה לבד. אבל אמרים לנו, מה רמוס כאן? מה צפון כאן? כי מן המים השיתיהו. משה רבינו זה אותו אחד שניצל מדור המבול. כן? נוח היה צריך להוריד תורה לדור המבול. דור המבול חטא. ונוח, דיבורים, כן? לא עכשיו נדבר על נוח. אבל גם, בפעם הבאה שיבואו לעולם, אותם נשמות זה יהיה עם ישראל, ונוח זה כבר יהיה משה, הפעם היא כבר יוריד תורה לעם ישראל. זה יהיה הפעם הזו. זאת אומרת, משה רבנו, איזה תורה הוריד לנו? תורה, את התורה שבכתב. גם תורה שבעל פה, אבל משה רבנו זה אצלם מקובליזם נקרא סוד תורה שבכתב. משה רבנו. אז דור המבול זה אותם נשמות שבעצם זה נשמות עם ישראל. ולכן התורה מספרת לנו עליהם. והתורה מספרת לנו, תראו את הדרך איך בונים עולם, תראו את הדרך איך הורסים עולם. עולם תמיד נפרס בשלושה רבדים. מציאות עצמה, הבנת המציאות והחיבור, מה זה נותן ממילא. דור המבול, איפה הם פגמו? הם לא רצו את התורה, את התורה שמשה הוריד. לא רצו את התורה שמשה הוריד, הם בעצם הלכו לכיוון השני. הם הרסו את המציאות, ברמה שהיו צריכים להשמיד אותה, למחות אותה, עם מים. מים זה שיש לנו לכלוך על השולחן. אני יכול לנקות את הלכלוך, אבל ישאר כתם. אני רוצה לנקות טוב, מה עושים? מים. שמיים, המים זה ממחה צורה, זה מוחק לגמרי. למחוק. זה היה המבול, מחקו אותם. אז אנחנו עכשיו למדים, יש צורה איך בונים עולם, יש צורה איך הורסים עולם. זה שתי צדדים של אותו מטבע. אז מדור המבול, מי נשאר לנו? משה. משה זה מה שנשאר לנו, הוא יוריד תורה. השלב השני, תורה שבעל פה. אנחנו מוצאים בדור הפלגה, מה הסיפור שם? כן, בלי להיכנס הרבה, אבל רק תראו את הדברים. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. הנושא בדור הפלגה היה שכל הארץ הייתה דיבורים, דברים אחדים. דיברו דיבור אחיד. דיבורים. אם יש לנו תורה שבכתב, שזה מה שכתוב, יש תורה שבעל פה. תורה שבעל פה זה מה שנמסר מאיש לאיש, ההסברים, הדיבורים. זו תפיסה של עומק. כשאתה רואה דבר, כן, אתה הולך למוזיאון, אתה רואה איזה מוצג, אתה לא מבין מה הוא אומר. אז מגיע המדריך בתאר המוזיאון ומסביר לך זה, אומר ככה, זה אומר ככה, הדיבור מבאר את התוכן. המבאר מדבר והשומע שומע, דרך השמיעה הוא מבין את מה הוא רואה, נותן לו תוכן של הדברים. דור הפלגה הם היו כנגד העניין הזה של תורה שבעל פה. והם השחיתו את הנושא הזה של דיבור, של תפיסה, של עומק של דבר. ויאמר השם, אין עם אחד ושפה אחת לכולם, וזה אכילם לעשות, ואתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. הם לקחו את הנושא של הבנה של עומק דבר, באחדות כל כך נפלאה. אני אומר לך עכשיו מילים שאתם לא בהכרח תבינו אותם. אבל לא צריך להתאמץ, אתם לא אמורים גם להבין. גם אני לא מבין, בסדר? אבל רק לפוס את זה, איך אומרים, ברצוב השוב, לקלוט רק את ההקשר. הם פשוט היו מושלמים בהבנה של, בחיבור, לחבר את כל סוגי הדיבורים, כל סוגי ההבנות שיכולות להיות בעולם, אבל לחבר אותם בדיוק לאיפה שלא צריך להילחם בקדוש ברוך הוא. במקום שכל הבריאה כולה, זו בריאה של שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה, הבריאה מדברת אלינו. העולם נברא בדיבורים, ויאמר אלוקים, ויאמר אלוקים. כל מעשה בראשית, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, ברור עולם מדבר וזה נברא.
זאת אומרת, אני היום כבר לא שומע את דבר האלוקים, אבל אם אני רואה את השמש, אני אמור לי דרך השמש לשמוע מה אלוקים אמר לשמש, כי היא עושה את מה שהוא אמר לה. ואז אני שומע את היהי מאורות בירקי השמיים. הדיבור, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. הדיבורים האלה מדברים, הבריאה מדברת כל הזמן. מה היא מדברת? היא מדברת את מה שאלוקים אמר לה לעשות. אלוקים דיבר. כל הבריאה נבראה בדיבורים. מערכת הדיבורים המושלמת, כן, העומק של תפיסה של דבר, אנחנו רואים כבר את המציאות כמו שהיא, צריכים להבין את העומק שלה, את הדיבורים, את דבר השם. הם לקחו את הנושא של הדיבור, את להתאחד סביב כל מקסימום אפשרויות ההסברים שיכולות להיות בעומק של דבר, אבל לעוות אותו בצורה מושלמת הפוך, למרוד בבורא עולם. עד כדי כך שבורא עולם אומר, ואתה לא ייבצר מהם כל אשר הזמו לעשות. זה מפחיד להבין את הפסוק הזה. הם יכולים לעשות הכל. לשבור ולהרוס את העולם שבורא עולם ברא. איך מטפלים בהם? הווה, נרדה ונבלה שם שפתם אשר לא ישמעו איש את שפת רעהו. נעשה קצר בתקשורת ביניהם. ההבנות יהיו סתורות. יש 70 אומות, 70 לשון, 70 שפות. כל שפה יש לה תרבות בפני עצמה. אלה לא מבינים את אלה, אלה לא מבינים את אלה. אנחנו רואים את זה בתוך עם ישראל, עדות ישראל השונות. לא תמיד הרקעים של העדות מתאים אחד לשני. כל אחד עם המנטליות שלו. כל תרבות ספוגה מאיזשהו משהו. כשזה 70 אומות, לא עם ישראל, הן נבדלות אלה מאלה. זה שובר את הדבר הזה שהם ניסו לעשות. ויפץ השם אותם משם, על פני כל הארץ, ויחדלו לבנות העיר. אומרת התורה, איך קראו למקום הזה? על כן קרא שמה בבל. אנחנו יודעים היום, כן? התורה שבעל פה, איזה ספר הכי מפורסם מתאר את התורה שבעל פה? תלמוד בבלי. זה התורה שבעל פה. זאת אומרת, האפשרות לאחד את כל העולם כנגד בורא עולם בהרמה של הבנה של עומק הדברים, הושמדה באותו דור. זה לא יהיה ניתן יותר לעשות. אלוקים פיצל אותם ויפץ אותם בפני כל הארץ. אין אפשרות שכל הדברים האלה יתחברו אי פעם שוב ביחד. אין אפשרות. הדבר היחיד שאפשר לחבר ולעשות, זה רק דרך דיבורי תורה. זה ניתן. מה היו הדיבורים שלהם? רבי אליעזר אומר, ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. מה זה דברים אחדים? מה זה הדברים אחדים? דיבורים אחדים. מה זה דיבורים אחדים? שאמרו דברים חדים על השם אלוקינו, השם אחד. דברים אחדים. הם התאחדו כולם נגד בורא עולם. ועל עוד אחד, נגד עוד אחד, זה דברים, זה שון רבים, אחדים, שני אחדים. נגד שני אחדים הם דיברו. אחד זה נגד השם אלוקינו, השם אחד. השני, יש פסוק ביחזקאל, אחד היה אברהם. אברהם הבנו היחיד. כל העולם כולו מן העבר האחד, ואברהם מן העבר השני. כולם נגד אחד, הם דיברו גם נגד האחד הזה. אמרו אברהם, זה פרדה הכרה, אין לו, הוא לא יכול להוליד ילדים. הוא לא שייך לעולם, העולם שלנו. אבל אנחנו יודעים, אלה תולדות השמיים והארץ באברהם, דיברנו שבוע שעבר. העולם נברא בשביל אברהם, לא בשבילהם. הם, אין להם זכר. לתרבות שלהם, אין זכר. היא הושמדה. לבני אברהם, יצחק ויעקב, כן יש זכר. אבל הם, זה היה דיבורים. הביטו לאברהם אביכם, ואל שרה תחוללכם. זה פסוק בישעיהו. כי אחד קראתיו. אברהם אבינו נקרא אחד. ואנחנו, הבנים שלו, נקראים גוי אחד בארץ. האפשרות היחידה היום לחבר דיבורים של תפיסה של עומק, אמיתית, מושלמת, זה נמצא רק בעם ישראל. אצל הגויים הם איבדו את זה, איפה? בדור הפלגה. אבל דור הפלגה זה בעצם זה אותם נשמות שזה אנחנו. כמו שהתחלנו את השיעור. זה אותם נשמות שלנו. שהם ירדו פעם שנייה לעולם, הפעם הזאת את מה הם השמידו, במה הם פגעו, הם פגעו בשפה אחת ודברים אחדים. הם לקחו, חיברו את כל תפיסות העומק האפשריות בצורה מושלמת, אנחנו לא מבינים מה זה אומר בדיוק, כנגד הקדוש ברוך הוא וכנגד אברהם. שאברהם זה שקרא בשם השם. הוא מלמד את כל העולם שיש אלוקים לעולם. הם את כל זה לקחו נגד. הם פגעו בתורה שבעל פה. יש תורה שבכתב, זו המציאות. יש את התורה שבעל פה, זה הדבר השני. דברי חכמים כדורבנות. כן, זה פסוק בקהלת. דברי חכמים כדורבנות.
וכמסמרות נטועים בעלי הסופות, ניתנו מרועה אחד. מה זה הפסוק הזה? אומרים חז"ל, זה גמרא מסכת חגיגה. אלו תלמידי חכמים שיושבים אסופות אסופות ועוסקים בתורה. אתה נכנס לישיבה, לכולל, רואה, הרבה אנשים, כולם מתווכחים, מדברים, בא, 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 זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה. הללו מתמעין והללו מתארין. הללו אוסרין והללו מתירין. הללו פוסלים והללו מכשירים. מתווכחים, ויכוחים. זה נראה פירוד גדול מאוד. שמה יאמר אדם, איך אני למד תורה מעתה? איך אפשר ללמוד משהו? זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה, כל הספרים, מחלוקות, מחלוקות. איך אפשר ללמוד? תלמוד לומר, כולם ניתנו מרועה אחד. כל אחד נתנן, פרנס אחד אמרן, מפי האדון כל המעשים ברוך הוא. רואים לפעמים שתי הבחורים או שני אברכים מתווכחים בלימוד, צוחקים אחד על השני, זה לא נכון, זה כן נכון, וזה, איזה מריבה יש כאן, איזה מריבה. הם אחודים, הם אוהבים, הם דבוקים אחד בשני. זה טעות, אל תסתכל על זה ככה. כל אחד אמרן, פרנס אחד אמרן, משה רבינו. הוא נתן לנו את התורה, זה הכל בסוד של אחד. התורה הקדושה, התורה שבעל פה, לנו נראית כזו מאוד מפוצלת, מחלוקות, מחלוקות. זה אחדות נפלאה, זה אחדות נפלאה. רק מי שלומד, מי שתואם את זה יכול להבין את זה. אמרנו שהתפיסה של העולם זה בשלושה רבדים, יש לנו את המציאות הנראית מה רואים. אבל זה שרואים זה עוד לא אומר שגם מבינים מה רואים. מי שלא מבין מה הוא רואה אז בעצם הוא לא ראה. אין שום משמעות לראות משהו בלי להבין מה הוא אומר. אין שום משמעות. לא רואה. אדם ייקח תינוק בן יום לטיול מסביב לעולם. חבל על השקל הראשון שהוציא על הטיול הזה. תינוק בן יום, בן שנה, לא מבין מה הוא רואה. אתה קח אותו לפה, הוא רואה פירמידות, רואה זה, הוא לא רואה כלום. את האמזון, הוא לא רואה כלום. למה הוא רואה הכל? אם הוא לא מבין, הוא לא רואה. הוא לא רואה. זה פשוט חבל. פשוט חבל. המציאות, הדבר הראשון זה המציאות הנראית. הדבר השני זה להבין מה שרואים. המקביל של זה, אמרנו, תורה שבכתב, שזה כספר, אתה יכול לקרוא הכל, מה שאתה רוצה, זה אפשר לקרוא, כל אחד יכול לקרוא. אבל אתה לא מבין כלום. אבל משום דבר זה חסר ערך לחלוטין סתם לקרוא. אתה חייב תורה שבעל פה כדי להבין מה זה אומר. אחרת זה לא נקרא שאתה רואה בכלל משהו. אבל קראתי. זה קוראים לזה עם הארץ. אמרציס, זה להיות עם הארץ מוחלט. אבל הוא קורא, הוא יודע את הפסוקים. הוא לא מבין מה הוא אומר, הוא לא מבין כלום. טוב מעט בכוונה, מהרבה שלא בכוונה. אחד קורא, לא מבין כלום. עזוב, תעצור. פסוק אחד אבל תבין מה שאתה אומר. פסוק אחד, אבל תבין מה שאתה קורא, לא סתם. זה העובד השני. מציאות הנראית, ולהבין מה היא אומרת. הדבר השלישי זה, אחרי שיש מציאות שנראית, ואחרי שאני מבין כבר מה היא אומרת, עכשיו כבר הבריאה מדברת אליי, אני שומע את המדבר. כשאדם הולך בעולם בצורה נכונה, אז הוא שומע בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מתחבר לבורא עולם. כל דבר זה, וואי, זה מה שהשם רוצה, זה מה שהשם רוצה. מה, שמעת אותו? אתה רק רואה. אבל אם אתה רואה נכון, פשוט זה ברור, אין פה מה, אין פה אפילו שאלות, אין ספקות. אתה מתחבר למי שברא את כל הדבר היפה הזה. ההבנה של מה זה אומר, זה מחבר אותך למי שעשה את הדבר הזה. חיבור. החיבור הזה, זה היה כנגד אנשי סדום ועמורה. הם פגעו במימד הזה. בתורה כתוב, ויאמר השם, זעגת סדום ועמורה קירה בה, וחטאתם כי כבדה מאוד. רשעים. מה הם עשו? מה הבעיה שם? אומר המדרש, סדום, אף על פי שהיה בידם כל העבירות, הם לא פספסו. שין סמכי מצוות לא תעשה, הם עברו על הכל, בהידור, לפי כל השיטות. עשו את העבירה ככה, ועשו אותה ככה, עברו על הכל, על הכל, ממש מושלם, פנטסטי, מדהים איך שהם עשו את זה. לא נחתם גזר דינם, אלא על שלא רצו לתן צדקה. הם היו אנטי חסד. זה מה שבעצם היה, ייחד אותם. זה מה שגרם להם בעצם להיכחד. לבורא עולם להשמיד אותם. שנאמר, פסוק מיחזקאל, אבון סדום אחותך, גאון סבעת לחם, ושלוות השקט היה לה ולבנותיה. סדום, עמורה, אדמה, צבועים, צוהר, הם היו סבעות, מלאות, היה שם שפע גדול, כגן השם, היה משהו מאוד יפה שם. הכל היה להם. מה הייתה הבעיה? אומר הנביא יחזקאל, וידעני ואביון לא החזיקה.
לא נתנו צדקה. אומר המדרש, צדקה? קטן עליהם. היו רשעים גמורים. רשע גמור. אבל לא נחתם עוונם אלא על הצדקה. מה כל כך גרוע בזה? מה, אנחנו לא מכירים אנשים קמצנים, לא עושים צדקות, לא עוזרים. מה הייתי אחרי סדום? סדום היה שם, סדום זה היה פילוסופיה. היה איזו הבנה עמוקה. הם עשו עבירות למרביר. אבל בצדקה, הם אסרו את הצדקה. אסור לתת צדקה. מי שנתן צדקה היה עונשו עונש מוות. היה אסור לתת לעני פת לחם. מי שעשה את זה, הרגו אותו. למה? מה היה הרציונל? צריך לדעת, כשהתורה מדברת עליהם, היום כשאנחנו מבינים שזה בעצם הנשמות שלנו, זה נשמות עם ישראל, זה הנשמות שלנו, אנשי סדום. זה נשמות גבוהות. התורה לא מספרת סיפורים על ברברים. חיות, עשו ככה, עשו ככה, זה לא מעניין אף אחד. אם התורה מספרת סיפור על צדיק או על רשע, זה לא משנה. התורה מתעסקת רק עם ענקים. או ענקים ברשע, או ענקים בחסד, בצדקה, בטוב. זה דברים שהתורה מתעסקת עם... עם גמדים היא לא מתעסקת. יש פה משהו גדול ללמוד. יש או גדול ללמוד מה להיות, או יש משהו גדול מאוד ללמוד מה לא להיות. המן הרשע, זה רבי גדול. חז"ל מספרים, הוא אמר ככה, אמר ככה, גם במגילת אסתר כתוב. מה זה מעניין אותי מה הוא אמר? אמר עכשיו, אמר ככה, אמר ככה. וואה, המן לא היה איזה קליניקה, לא היה איזה ילד קטן, לא היה טיפש. היה חכם גדול להרשיע. בלעם הרשע. אמר ככה, אמר ככה, וחז"ל עוד יותר מספרים לנו דברים שהוא אמר. אני צריך ללמוד מה בלעם אמר, זה ביטול תורה. אני צריך ללמוד מה רשעים מדברים, למה אני צריך ללמוד את זה? אתה תלמד מה לא להיות. כשהוא עשה משהו, הוא התכוון נגד משהו, תבין מזה את זה. זה לימוד גדול. ללמוד מה לעשות וללמוד מה לא לעשות. בלעם הרשע. ככה כל הרשעים. אנשי סדום, כשהתורה מספרת עליהם שיד אני ואביון לא יחזיקו, מה הם רצו? מה היה פה רעיון? היה פה איזו השקפת עולם? אנשי סדום האמינו באידיאל שאפשר לשמוע אותו גם היום לפעמים, אי פה אי שם. הם אמרו, יצור שלא מסוגל להחזיק את עצמו, אין לו זכות קיום. זכות קיום בבריאה למי שיכול בכוחות עצמו להחזיק את עצמו. אם הוא אני. לא מעניינתי עכשיו למה הוא אני. אומרים, תקשיב. אם אתה מסוגל להסתדר, תסתדר את היצור עם זכות קיום. אם אתה לא מסוגל להסתדר, ולא משנה למה יש לך מומרי גופני, מום נפשי, חוסר מזל, לא מעניין. אתה לא מסוגל להסתדר, בחוקי הברירה הטבעית, אחד כמוך צריך להיכחד. אסור למי ש... לגזע העליון החזק, לעזור לאחד כמוך. אחד כמוך צריך להיכחד. הבריאה היא רק לאלה שיודעים להחזיק את עצמם. אתם מבינים מה כתוב כאן? כשאנחנו רוצים משהו, אנחנו אומרים, תמעט בהשתדלות, תתפלל לבורא עולם. אנחנו כל הזמן, כן, כשיש לנו משהו, אז המשפט הוא פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון, לא אני פותח את ידי, אלא בורא עולם פותח את ידו ונותן לי. אנחנו כל מבינים שהבריאה שלנו היא מקבלת מבורא עולם, מקבלת, מקבלת, מקבלת. לא אני, אני, אני. הם היו עסוקים בלנתק מבורא עולם. אין חיבור. עד כדי כך שגם אין חיבור בין שני בני אדם, בין נותן לנזקק. אני נותן למישהו, אני גומל חסד, אני גומל לאדם שאין לו, שיהיה לו. אין להיות תלוי. תהיה תלוי רק בכוחות עצמך. ברעיון העמוק הם רצו לא להיות תלויים בבורא עולם, להתנתק ממנו. זה היה הפילוסופיה העמוקה של האסור לעשות חסד. ביהדות, כן, מה הקדוש ברוך הוא גומל חסדים, אף אתה גומל חסדים. הוא נותן לך, אתה תיתן. הם האמינו בהיפוך. לא, אם אתה לא מסוגל להסתדר לבד, אין לך זכות קיום. להתנתק. זה היה חוקי סדום, זה היה הרשע הנוראי שהיה שם. הם עשו עוד מלא עבירות, אבל לא נחתם דינם אלא על זה, על זה. פה אנחנו רואים את היסוד הזה שאמרנו, כן? אם יש את המציאות, יש מה המציאות אומרת, ואחרי שאני מבין מה המציאות אומרת, עשו מהרום מנכם וראו מברא אלה, המוציא במספר, הקדוש ברוך הוא. הם לא רצו את החיבור הזה לקדוש ברוך הוא. זה הדבר השלישי. הדור השלישי, שזה אותם נשמות שמגיעות, הם פעם אחת פגעו במציאות, פעם אחת הם פגעו בהבנת המציאות, פעם שלישית הם פגעו בחיבור לבורא עולם. זה היה אנשי סדום. זה היה אנשי סדום. זה הייתה בעומק הדברים, כן, להבין את זה
אנחנו יכולים לקרוא, אני יכול גם לקרוא אתכם את מה שקורה, כן, הדברים הפשוטים שבהבנה הפשוטה, אבל אתם יכולים לעשות גם לבד, לקרוא בחזל, לקרוא בספרים, יש הרבה ספרים. אני מסביר לכם מה שאותי לימדו, איך אומרים, בטעם פנימי יותר, יותר לעומק, מה היה פה, מה זה הדורות האלה, מה העומק של הדבר. קצת לגעת, קצת להתבשם, קצת להתבשם בזה, להבין מה קורה פה. זאת אומרת, אם אני עכשיו מבין מהם מה אנחנו בפעם הרביעית שמגיעים לעולם, שזה עם ישראל, מה צריכים לעשות באיפה שהם קלקלו. הם, דור המבול פגעו בתפיסת המציאות, זה תורה, תורה שבכתב. רק למי שיש לו תורה שבכתב, יש לו תפיסה של מציאות אמיתית. כי הרי הסתכל באורייתא וברא עלמא. כל פרט במציאות זה בעצם אות בתורה. מי שיש לו תורה, יש לו עולם, מי שאין לו תורה, אין לו עולם. אבל גם את התורה אני לא יכול להבין בלי שיסבירו לי אותה. צריך תורה שבעל פה. תורה שבעל פה מסבירה לך את העולם. אם יש לך תורה שבעל פה, אתה גם מבין את העולם עכשיו. לא רק את התורה אתה מבין, אתה מבין את העולם. כי העולם זה תורה, התורה זה עולם. שתקל בו, ראית או ברא עלמא. ואחרי שיש לך את כל זה, אתה מתחבר. הדור של אנשי סדום, בזה הם פגעו, לא רוצים חיבור. רוצים ניתוק מבורא עולם. פחד לחשוב על זה. מי נולד לנו מי נולד לנו מסדום? יש מתנה גדולה שקיבלנו. כתוב בתהילים, מצאתי דוד עבדי בשמן. בשמן קודשי משכתיב. מצאתי דוד, מה זה מצאתי? מצאו את דוד, מה מוצאים? מוצאים זה מציאה. אדם שנאבד לו משהו, אז הוא מוצא אותה. אם אדם עובד, מגיע לו מזכורת, סוף החודש, בבנק מחכה לו המזכורת, עושים לו העברה, מקבל את המזכורת. הוא מוצא מזכורת בחשבון, לא, זה מגיע לו, זה שכר, זה לא מציאה. מציאה זה תמיד דבר שמגיע בהסך הדעת, אתה הולך ברחוב, אתה סתם הולך הביתה, פתאום תוכל לרצפה את השרשרת. אוי, מצאתי. מצאתי דוד עבדי, זה כאילו איזה מציאה. הוא נמצא במקום שהוא לא אמור להיות, שרשרת לא אמורה להיות על הרצפה ברחוב. גם דוד המלך נמצא במקום שהוא לא אמור להיות. מצאתי דוד עבדי. בשמן קודשי משכתיב. הוא אומר, חסל, איפה מצאת אותו? בסדום. לכן זה נקרא מציאה. סדום? אלה שמנתקים מבורא עולם, שם דוד המלך נמצא? זה המקום הכי לא צפוי למצוא את דוד המלך. לכן זה נקרא מציאה. איפה הוא נמצא שם? לוט ושתי בנותיו נמצאות בסדום. ושלוחים מלאך להוציא אותם משם. צריכים להציל את לוט ואת שתי בנותיו. בשביל מה צריך להציל אותם? להציל את דוד המלך. דוד המלך נמצא שם, להוציא אותו. ואת שתי בנותיך הנמצאות, שתי מציאות טובות יש לי, אומרים חז"ל. כן, ככה המלאך אומר ללוט. ואת שתי בנותיך הנמצאות, בטח בשתי בנותיי הנמצאות, את מי אתה רוצה להציל? את הבנות שלא נמצאות, שעוד לא נולדו לי. את מי אתה רוצה להציל? בטח שהנמצאות. מה זה הנמצאות? ששתי מציאות טובות פה. שתי מציאות טובות, לא אמור להיות פה, אבל נמצאות פה. שתי הבנות שלך. רות המואביה, שיצאה ממואב, בת אחת מהבחירה, ונעמה המונית, שזו אותי, יצאה מהבת השנייה, מאמון. נעמה, רות המואביה, זה הסבתא של שלמה המלך, של דוד המלך. רות הולידה את עובד, עובד את ישי, וישי את דוד. זה הסבתא של דוד המלך. ושלמה המלך היה נשוי לנעמה המונית, שהיא הולידה את רחבעם, זה המלך הבא אחרי שלמה. זה השושלת של המשיח שלנו, נמצאת איפה? בסדום. עמון ומואב, שתיהם נמצאים בסדום. למה, איך, מה הקשר של דוד המלך לסדום? בסדר, הוא נמצא שם, הבנתי, זה כתוב, היו שם, היו, בסדר. אבל למה הם שם? למה הם שם? למה הם שם? חייבות להיות שם. אמרנו, בדור המבול, משה רבנו נמצא בדור המבול. זה נוח. משה זה סוד תורה שבכתב. סוד תורה שבכתב, זה נמצא ב... דור המבול, זה נוח, הם היו צריכים לקבל את התורה. דור הפלגה, שם זה דיבורים אחדים נגד אברהם אבינו. אברהם אבינו זה האחד, זה האחד שהתורה שבעל פה. כן? זה אברהם אבינו שהוא אחד. הם קלקלו באחד, אז מי נשאר היחיד ויפץ אותם? הם כולם נפוצו, התפזרו. יש רק אחד שנשאר אחד, מי זה? אברהם אבינו, שזה אנחנו. אברהם הוא היחיד שנשאר מדור הפלגה במושג של אחד. בהתחלה כולם היו אחד. כל הארץ, שפה אחת, דברים אחדים. אז אברהם נשאר מהם, זה אנחנו. טוב, עוד רגע תראו את זה יותר בעומק. סדום
סדום, המגמה שלהם הייתה ניתוק. מי נשאר מה... הם היו בעצם הנשמות שלנו שהיו אמורות לחבר, לא לנתק. הם ניתקו, הם נאבדו. אבל נשאר שם האחד שהוא מחבר, שזה דוד המלך. זה דוד המלך. דוד המלך אומר, תחת אהבתי הסתנוני. אני אוהב את האנשים, אבל הם שונאים אותי. ואז מה אני עושה? ואני תפילה. תפילה, דוד המלך לא אומר, אני מתפלל. מתפלל זה פועל, אני עושה, אני זה אני, ואני מתפלל. לא. אומר, אני תפילה. אני כל כולי בקשה, תפילה זה בקשה. כן, הגמרא אומרת, אחד מארבע אבות נזיקים זה מוה. רב אומר, מה זה מוה? מוה. אומר, מוה זה אדם. אם תבעיון בעיון. אדם, מה ההגדרה של אדם? אדם, ברגע שהוא פוקח את העיניים, הוא כל הזמן רוצה משהו. הוא רוצה להתעורר, הוא רוצה לישון, הוא רוצה לאכול, הוא רוצה לקום, הוא רוצה ללכת, הוא רוצה ליהנות, הוא רוצה, הוא כל הזמן רוצה. הכוח המניע שלנו זה רצון. אנחנו רוצים. אנחנו רוצים כל הזמן. רץ זה רצון. אנחנו רוצים כל... אדם זה אדם רוצה. אדם שהוא יודע לכוון את הרצון שלו נכון, אז הוא רוצה משהו, אז מי אתה מבקש? אז אחד אומר, אני רעב, אני הולך למכולת, אני מבקש זה, אלך לעבוד, שיהיה לי כסף. בעומק אדם צריך לדעת, אתה רוצה משהו? זה היה הכתובת. תתפלל. דוד המלך הוא לא מתפלל, הוא תפילה בעצמו. הוא שם עצם שלו, מבקש, הוא מבקש, הוא מבקש, הוא מבקש. זה דוד המלך. הוא מבקש מבורא עולם כל הזמן. זה דוד המלך. דוד המלך זה בדיוק חיבור מה שהם, מאותו דור שעשו כולו בניתוק. דוד המלך זה החיבור. מחבר, דוד המלך. אומר המדרש, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, על הפסוק הזה, מזמור שיר חנוכת הבית, איזה חנוכת הבית? זה חנוכת בית המקדש. למה זה לדוד? שאלה מדרש, וכי דוד בנה את בית המקדש? שלמה בנה את בית המקדש. אלא לפי שמסר נפשו, הוא רצה לבנות, והתחיל, חפר את היסודות, השיטים, נקרא על שמו. הוא קידש את האדמה, זה נקרא על שמו. זה היה כן, מקדש של דוד, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. אפילו שלא הוא בנה את זה, שלמה הבן שלו בנה, לדוד. אומר המדרש, אם אבוא באוהל ביתי, אם אתן שנת לעיניי, עד אמצא מקום להשם, משכנות לאביר יעקב. ככה אומר דוד המלך, בספר שמואל. הוא כל הזמן אומר, איך אני אלך אצלי לבית שלי, איך אני זה, כשהקדוש ברוך הוא יושב באוהל, לא יושב בתוך בית. אני רוצה לבנות בית להשם. כיוון שראה אותו הקדוש ברוך הוא שעומד ומצטער על בית המקדש, מיד שלח אצלו את גד הנביא והראה לו את מקום בית המקדש, כמו שכתוב, ואבוא גד אל דוד ביום ההוא, ויאמר לו, עלה והקם להשם מזבח בגורן הרבנה היבוסי, שזה המקום שהוא קנה את בית המקדש. מיד הלך דוד, שזה שכתוב, היה על דוד כדבר גד אשר ציווה השם, הוא מצא שם את המזבח שבו הקריב אדם הראשון, ובו הקריב נוח, ובו הקריב אברהם אבינו, את, בהתחלה את יצחק, אחרי את העיל. כיוון שמצא את אותו המקום, התחיל מודד ואמר, מכאן ועד כאן העזרה, מכאן ועד כאן קודש הקודשים. כמו שכתוב, ואומר דוד, זהו בית, בית לאנשי אלוקים. זה הבית, זה הבית. מה זה בית המקדש? מה זה בית המקדש? מה עושים בית המקדש? מה קרבים קורבנות? מה זה קורבנות? קרבה. בית המקדש זה בו המקום שהשמיים והארץ כביכול מתחברים. שמיים שמיים לאנשם, ארץ נתן לבני אדם. המקום של החיבור של שני המקומות האלה, זה הקרבה, זה בית המקדש. זה המקום שבו השמיים והארץ מתחברים. חיבור, חיבור. החיבור הזה זה דוד המלך. דוד המלך בעצם איפה הוא נמצא, בשורש שלו איפה הוא נמצא? במקום של הדור שהיו אמורים לחבר. אבל הם לא חיברו, הם ניתקו. הם ניתקו ונאבדו. אותו הצילו משם. הצילו את לוט ואת שתי בנותיו. מפה מגיע אלינו, זה המחבר הגדול, זה דוד המלך. מקובלים אומרים דוד, המילה דוד זה דלד וו דלד. נכון? שם דוד. דלד וו דלד. הגמרא מסכת שבת אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי, אמרי רבנן, חכמים אמרו לרבי יהושע בן לוי, שהגיעו תינוקות מהחדר, ואמרו דברים שאפילו בדורו של יהושע בן נון לא אמרו אותם. הם דרשו את האלף בית בפרסום. אמרו אלף בית, אלף בינה. המילה אלף זה אלף. בית זה בינה. בלי להסביר עכשיו מה זה. ג' ד'
גומל, גמול, דלים. גמול, דלים. גימל זה גומל, נותן. מי נותן? למי שיש. דלים זה מי שאין לו, דל, אין לו. גמול, דלים. גימל, דלת זה גמול, דלים. דלת זה בעצם דל, דלות. אין לו משל עצמו כלום. דוד המלך זה דלת, הוא דל, אין לו כלום. וו זה וו החיבור. הוו שהיא מושכת את כל השפע, וו החיבור. המילה היחידה בלשון הקודש שכתובה בתורה שמתחילה באות וו, זה המילה וו. ווי העמודים. אין עוד מילה שמתחילה באות וו בלשון הקודש. וו זה וו החיבור. גם הצורה של האות וו זה כמו וו שמחברת. מחברת. הוא דל. אז מאיפה הוא מקבל הכל? ואני תפילה, הוא מתחבר לבורא עולם. נו, אז הוא מקבל עכשיו. עד עכשיו הוא כבר מלא, הוא גדול? לא אומר דוד, אני תמיד דל. נשאר דל. ענב שבענבים. דל. זה דוד. אתם יודעים מי ילחם בדוד המלך? משיח בן דוד. מי ילחם בו? מי ילחם במשיחים? מי? זה מלחמת גוג ומגוג. כנגד דוד שזה דלת וו דלת, יבוא כנגדה מי? גוג. זה גימל וו גימל. גימל זה הגומל, הגומל, הגמול. זה שיש לו. גימל זה גדול. דוד, אנחנו רוצים לצייד דוד. אני כלום, הכל אתה בורא עולם. וגם אחרי שאתה נותן לי, אז עכשיו אני כבר יכול לעוף על עצמי? לא, אני אדם פשוט, הכל אתה. דלת, וו דלת, לעולם דל. גוג זה כמו אנשי סדום. אנחנו גדולים. ואנחנו לוקחים, ולוקחים וגדלים עוד. גימל, וו, גימל. לא דלת, וו, דלת. הם גימל, גוג כנגד דוד. גימל, וו, גימל כנגד דלת, וו, דלת. אתם רואים תורה שבעל פה, כמה הם... פותח את העיניים, מה כתוב? גוג, זה שם, גוג. אנחנו לא קוראים לו איזה שם יפה, איזה ג'ורג', מה זה גוג? לא, זה גוג. יש לו עוד הרבה דיבורים, זה רק משהו קטן, אני אומר לכם. דוד המלך אומר על עצמו, ואני תולעת ולא איש. חרפת אדם ובזוי עם. דוד המלך על עצמו, ענב שבענבים, ענב שבענבים. אין לו כלום, תולעת. מה תולעת? אין כוחה אלא בפיה. התולעת אין לה כוח, היא כולה אומר מושי, אתה עושה לו חזרה, היא מתה. מה הכוח של התולעת? רק הפה, היא יודעת לאכול. אומרים חז"ל, עם ישראל גם תולעת יעקב, אנחנו נקראים תולעת. מה תולעת? אין כוחה אלא בפיה. גם אנחנו, אין כוחנו אלא בפינו, לא לאכול. להתפלל, לדבר, ללמוד תורה, להתפלל, למשוך. זה הכל, ואני תפילה. ואני תפילה, זה... אז ראינו שלוש דורות. את כל אותם נשמות אדם הראשון, ב-130 שנה הראשונים שלו. הוליד מלא נשמות, אומר האריז על הנשמות האלה, זה הנשמות שלנו, זה הנשמות של עם ישראל. הן מגיעות לעולם בשלוש ורסיות, וכל פעם במקום לבנות הן מחריבות, במקום לבנות הן מחריבות, הן לוקחות את הדבר עצמו, אבל הופכים אותו לא טוב. וזה היה להוציא מתוך את הדבר הטוב, מתוך הקליפה. הפעם הרביעית שבורדים לעולם זה עם ישראל, זה בני יעקב אבינו, זה אנחנו, עם ישראל. וגם לנו יש הרבה דרך, יש את מצרים, ואחרי זה גלויות, יש הרבה דרך. להוציא את כל הדברים הטובים האלה מהכוח אל הפועל. העבודה עוד קשה, הראייה המשיח עדיין לא הגיע. כנגד השלוש מימדים האלה שאמרנו עכשיו, אז כשעם ישראל מגיע לעולם סוף סוף, יש שלוש כוחות שפועלים נגדו, נלחמים בנו ומפריעים לנו. כנגד שלושה המימדים האלה. הגאון, גאון מווילנה, הוא מגיע ואומר, מי שמסתכל בפרשה של הנשיאים, לא בנשיאים, בחג הסוכות. בחג הסוכות מקריבים 70 פרים. 70 פרים. והסדר הוא, ביום הראשון הקריבו 13 פרים, ביום השני 12 פרים, אחר כך יורדים ל-11, 10, 9, 8, 7. אלה שבעת ימי החג. אם תעשו חשבון 13 ועוד 12 ועוד 11 ועוד 10 ועוד 9 ועוד 8 ועוד 7, סך הכל זה 70. 70 פרים כנגד 70 אומות. ומקריבים את זה בסדר יורד, מכיוון שהגויים לא יגיעו רחוק, הם יגמרו בסוף. אבל כל השפע שיש להם בעולם זה מה-70 פרים האלה. מה שהם מקבלים, קורבנות שאנחנו מקריבים בשבילהם, קורבנות, זה השפע שיורד לגויים בחג הסוכות. טוב. אבל חוץ מהפרים יש עוד קורבנות. יהודים מקריבים כל יום שעיר חטאת אחד. השעיר הזה, ביום הראשון כתוב,
שעיר, עיזים, חטאת. ביום השני כתוב, שעיר, עיזים, אחד חטאת. ביום השלישי כתוב, שעיר חטאת אחד, לא שעיר עיזים. ביום הרביעי כתוב, עוד הפעם, שעיר עיזים, אחד לחטאת. ביום הרביעי ועלה כתוב עוד הפעם, שעיר אחד, שעיר חטאת אחד, שעיר בלי עיזים. אומר, לא מבין, למה ביום הראשון, שני ושלישי כתוב שעיר עיזים לחטאת, ובשאר הימים כתוב שעיר חטאת אחד? למה? לא מבין, כך הוא שואל. שאלה פשוטה. אם נכון לכתוב שעיר עיזים, שיהיה כתוב כל השבעה ימים שעיר עיזים. אם נכון לכתוב שעיר, שיהיה כתוב כל השבעה ימים שעיר. אומר הגאון, יש 70 אומות. אבל ב-70 אומות בעצם מתחלקות לשתיים, בגדול מתחלקות לשתיים, 35 ו-35. 35 הם נמצאים תחת עשיו. ו-35 נמצאים תחת ישמעאל. העולם מתפצל בגדול לשתי סוגי קליפות כאלה. עשיו וישמעאל. 35 מול 35. אתה צריך להקריב 35 קורבנות לאומות של עשיו. מתוך ה-70. ו-35 קורבנות לאומות של ישמעאל. ביום הראשון, אוקיי, זה כבר כתוב במקובלים, אומר הגאון, שכשכתוב שעיר עיזים, זה ישמעאל. כשכתוב שעיר לבד, זה עשיו. ועלו מושיעים בהר לציון, לשפוט את הר עשיו, הייתה על השם מלוכה, הר עשיו איפה זה? שעיר. עשיו התחתן עם משפחת שעיר אחורי. שעיר, שעיר לבד זה עשיו. שעיר עיזים זה ישמעאל. ביום הראשון הקריבו 13 פרים. 13. ביום השני, 12. ביחד, 25. ביום הראשון כתוב, שעיר עיזים אחד לחטאת. זה יום שהוא שייך לשעיר עיזים. זה יום ששייך לישמעאל. ביום השני כתוב, שעיר עיזים אחד. זה גם לישמעאל. ביום השלישי, אם יקריבו עכשיו, יש לי זה 11 פרים. זה 13, 12, 11. אם יקריבו עכשיו, שעיר עיזים אחד, גם את זה לישמעאל, יצא לישמעאל 36 פרים. יש רק 35 לישמעאל. אז היום השלישי, שזה 11 פרים, זה שעיר חטאת אחד. זה הולך לעשיו. כמה חסר לישמעאל? 10. הם הראשון זה 13, שני 12, זה 25. הוא צריך 35. ביום הרביעי, שזה 10 פרים, שם כתוב שעיר עיזים אחד לחטאת. זה כבר ישמעאל עוד הפעם. סגרנו ישמעאל, 35. למה ישמעאל לפני עשיו? כי ישמעאל הבן של אברהם, עשיו זה הבן של יצחק, זה דור אחד לפני. ישמעאל הוא דוד של עשיו. אז הוא ראשון, הוא מקבל 35 ראשון, ועשיו שני. לכן זה החלוקה, שעיר עיזים או שעיר. ביום שכתוב שעיר, זה הקורבנות של פרים בשביל עשיו. ביום שכתוב שעיר עיזים, זה הקורבנות של הולכות לישמעאל, ה-35-35, ככה זה מתחלק. עשיו וישמעאל זה שני הכוחות שנלחמים בנו. זה שני הכוחות שנלחמים בנו. מה השיבוש של ישמעאל? בסליחות, אני לא יודע אצל הספרדים איך זה הולך, אצל האשכנזים, ביום שלישי של עשרת ימי תשובה בסליחות, בפיוט כתוב, הקוראים נביא לאיש מעולם לא ניבא. זה נאמר על ישמעאל. הישמעאלים, איפה השיבוש שלהם? הגיע להם נביא. מוחמד, נביא. אבל אנחנו יודעים שהנביא הזה מעולם לא ניבא. הוא לא היה נביא. הם אומרים, הוא נביא. הקוראים נביא לאיש מעולם לא ניבא. הוא מעולם לא ניבא. הוא לא נביא. מה נביא עושה? מה התפקיד של הנביא? נביא מבאר דברים? נביא מסביר דברים? או שנביא, הקדוש ברוך הוא מראה לו מחזה, הוא רואה, ואז הוא אומר מה הוא ראה. הוא לא מסביר מה זה אומר. הוא רואה. כה אמר השם. משה רבן אמר, זה הדבר אשר ציווה השם. עכשיו אמר לי ככה, אני אומר לכם ככה. הנביא בעצם הוא רואה. שמואל הרואה. רואים, הנביא רואה. נבואה, הרעיון שלה זה מחזה. הנביא רואה משהו. רואה. הכוח של ישמעאל זה כנגד עכשיו תמיד מה רואים? רואים את המציאות. רואים מציאות. צריך להבין מה היא אומרת. אתה קורא נביא, אז הנביא מתאר לך מה הוא ראה. עכשיו אתה צריך תורה שבעל פה להבין מה הוא ראה. מה זה אומר כל המראה הזה? זה אומר משהו, הנביא רוצה להגיד משהו. הנבואה אומרת משהו, צריך להבין אותה. נביא שבעצם מנבא משהו לא ראה, אז מה הוא בעצם מתאר? הוא משקר.
מה השקר שלו? הוא מתאר מציאות שלא קיימת. איך קוראים לזה? דמיונות. הוא מדמיין. ראיתי ככה, ראיתי כך, הוא לא ראה. לא היה דבר, לא היה ולא נברא, וגם משל לא היה. אבל הוא ממציא. בקיצור, הוא ממציא מציאות שלא נמצאת. אנחנו אמרנו שהתפיסה של העולם היא בשלושה רבדים, המציאות הנראה, להבין אותה, והמסקנות זה החיבור למי שעשה את זה. ישמעאל, המחלה שלהם שיש להם דמיונות, הם ממציאים. הם התחילו עם נביא שלא ניבא. הוא אמר, ראה ככה, ראה ככה, לא דובים ולא חתולים, לא ראה שום דבר. זה דמיונות. מי שיודע, כן, הרמב״ם, הרמב״ם במכתב שלו באיגרת תימן, אז הוא כותב שהוא גם הוא חי, התימנים סבלו מאוד מהישמעאלים. אבל גם הרמב״ם חי במצרים, הוא גם אכל את אותו חול, הוא אכל מה... הוא אמר, אנחנו כבר לא יכולים, ממה? משקריהם וכזביהם, שקרנים. מה זה שקר? שקר זה לא להסביר דבר לא נכון. שקר זה, אתה מספר דבר שלא היה. אל תשאל מה ראיתי. שקרן, לא ראית. לא ראית. ערבים המחלה שלהם זה דמיונות. הם חיים בעולם פונטז. דמיונות. מציאות שלא, אין כזו מציאות. זה ישמעאל. אז השיבוש שלהם זה לא בהבנת המציאות, בתפיסת המציאות. שוגעים. שובשים. רואים עולם שלא נמצא. אתם יודעים, יש תופעה שהיא ייחודית רק למדבר. אנשים שולחים במדבר ולא מוצאים. המדבר זה המקום של ישמעאל. כן, דוד המלך אומר, אוי לי גרתי משך. שכנתי עם מעולה קידר. הקידר זה הבן של ישמעאל. איפה קידר, איפה הם חיים? במדבריות. אוהלי קידר. בדואים, נבדים. הם שקרנים. הם משקרים. הם לא מסבירים הסברים עמוקים לא נכונים. הם פשוט משקרים. היה ככה, היה ככה, מה? הם משקרים ברמה שאנחנו לא מסוגלים להבין שאפשר לשקר עד כדי כך. הם פשוט משקרים מה היה. משקרים. זה הסיפור המפורסם ש... אחר כך זה יצא, כן, קלינטון סיפר שבקמפ דיוויד, הוא ישב, נראה לי זה היה בקמפ דיוויד, עם ברק ועם ערפאת. אז ערפאת אמר לו, בחדר סגור, בלי מיקרופונים. אמר לו, תראה, אני לא יודע מה היהודים רוצים את ירושלים, לא היה בית מקדש, ולא היה שום דבר, הם ממציאים. אז הוא אמר לי, ערפאת, הוא תקשיב, תפסיק לבבל לי את המוח, מה לא היה? זו עובדה היסטורית שזה היה שם, מה לא היה? הם משקרים בדברים שעבידי לגילויי. כל אדם יודע שזה היה, אומר לך לא היה. אמרנו, זה תגיד במיקרופונים לאנשים אחרים, אתה אומר לי שלא היה, מה אתה אומר לי לא היה? בטח שהיה. איך הערבים קוראים לירושלים? אל-קודס. זה המקדש בעברית. קוראים לזה המקדש, אבל לא היה מקדש. לא, בכלל לא היה יהודים. זה לא היה כלום, אבל... הם משקרים ברמה שהם משקרים, הם מתארים מציאות שאין כזו מציאות. שיבוש בתפיסת המציאות. זה פועל נגדנו. היום אנחנו מתמודדים, כן, העולם שסביבנו משקף לנו מציאות מדומיינת. אנשים היום קוראים לזה בעברית פשוטה, אנשים אומרים, אתה רואה בן אדם, אומרים לו, בוא נראה, האיש הזה חי בסרט. בסרט רואים הכל את המציאות. הוא יורה, הוא מת, הוא נפגע, הוא חי, הבניין נופל. תרגע, שום דבר, זה לא דם, זה קטשופ, זה. אתה רואה מציאות, אבל זה לא אמיתי. שום דבר לא אמיתי. סרט זה שקר. אנחנו חיים היום במציאות, המציאות, הניסיונות שלנו מורכבים משיבוש. אחד השיבושים שאנחנו מתמודדים איתם זה שיבוש במציאות. אנחנו מתמודדים עם מורך, בוא נעבר, ככה זה החיים. מאיפה הבאת את זה? על מה אתה מדבר איתי? זה שקר. זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון. היום העולם, הקליפה הזאת של ישמעאל, של שיבוש של המציאות, היא רווחת בכל העולם. זה קושי אחד שאנחנו מתמודדים איתו, עם ישראל. כן, הוורסיה הרביעית של הנשמות האלה שיורדות לעולם. עשיו השיבוש שלו זה בהבנת המציאות. תראו את כל החוכמה, כל המדעים, הכל נמצא אצל עשיו. והם מסבירים, בטוב טעם, יש להם מסבירים לכל דבר. שצריך ככה וצריך ככה, פילוסופיה, הכל. הם מסבירים, מבארים הכל, נותנים טעם לכל מציאות נראית, הם מסבירים אותה בצורה שהיא לא נכונה. היא לא נכונה.
הניסיון השני הקשה שאנחנו מתמודדים איתו זה, קודם כל, המציאות היא מדומיינת. דמיונות, אנשים מתמודדים לך, תשמע, יש לי ככה, יש לי ככה, בוא אתה מדמיין, אין לך שום דבר, תרגע. ב' גם מה שיש לו הוא מבין לא נכון. הבנת המציאות, העולם מלא שקר. שקר במה שרואים, והעולם גם מדבר דיבורים לא נכונים. מסבירים לנו. כן, כל אחד מכם, בטח בבית עם אנשים, עם משפחה קרובה או רחוקה, מתמודד עם כל מיני הסברים, אין לי אפילו מה להגיד לו. תתחיל לדבר איתו. אנחנו חיים בעולמות מקבילים. עשיו זה הקליפה שלו. חז"ל אומרים, כן, כתוב בתורה, ויאהב יצחק את עשיו כי צייד בפיו. עשיו, איפה הוא תפס את יצחק? איפה הוא הפיל אותו? בפה. זוכרים? ותהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. נמרוד היה גיבור צייד לפני השם. תראו רש"י שעל המקום מביא, הוא היה צד את הבריות בפיו. כוח הדיבור. בפה. הגיבור צייד השני שיש בתורה זה, ויהי עשיו איש צייד איש שדה. זה נמרוד ועשיו, זה האדם השני. מי שהרג את נמרוד זה היה עשיו. והוא ירש אותו. לקח את בגדי החמודות של האדם הראשון. וכל הפרשיות האלה. זה כתוב בחז"ל, מילה פה, מילה שם, והם מחברים הכל, תראו שזה פלאי פלאות. צייד בפיו. אומר הארי ז"ל, מה, יצחק לא טיפש, מה הוא ראה אצל עשיו? מה הוא ראה שם בפה שלו? הוא ראה סוד תורה שבעל פה. שמת רבי עקיבא. רבי עקיבא הגיע מעשיו. רבי עקיבא בן יוסף, היה בן גרים. הגיע מעשיו. סוד תורה שבעל פה היה בפה של עשיו, הנשמה של רבי עקיבא הייתה אצל עשיו. ולכן כשיעקב נולד וידו אוחזת בעקב עשיו. אומר הרמ"א מפנו, עקב זה עקיבא. את זה הוא לקח לו. כשיעקב לוקח את הברכות לעשיו, אז בעצם את רבי עקיבא הוא מקבל, מחזיר בחזרה אלינו. ועשיו עם מה נשאר? אם לא עם תורה שבעל פה שמסבירה נכון את המציאות. אמרנו, המציאות זה תורה שבכתב. תורה שבעל פה מסבירה את התורה שבכתב. ואם אתה מבין את התורה שבכתב, אתה מבין את העולם. עשיו נשאר עם השקר, עם, עם הדיבורים הלא נכונים, עם השפה, כן, עם כמו הדור הפלגה כאלה. רבי עקיבא בא אלינו. וכל התורה שלנו, כן? אמר רבי יוחנן, סתם מתניתין, סתם משנה רבי מאיר. סתם תוספתא רב נחמיה. כן, זה עוד ספרים של משניות. סתם ספרה, זה גם משניות. רבי יהודה. סתם ספרי, רבי שמעון. רבי שמעון, רבי נחמיה, רבי יהודה, רבי מאיר, כולם. וכולו, מי הם היו? תלמידי רבי עקיבא, וכולו אליבא דה רבי עקיבא. כל התורה שבעל פה שלנו, זה תורת רבי עקיבא. איפה, איפה היא נמצאת? איפה היא, כמו שדוד נמצא בסדום, כמו שמשה נמצא בדור המבול, איפה נמצאת התורה שבעל פה שלנו? אצל עשיו. זה שהיום מנפיק לנו הסברים מפולפלים, תובנות, כל מיני ערכים שהם לא ערכי אמת, הומניות, דברים שהם... ביהדות יש לנו לאהוב את השני. הם קוראים לזה הומניות. אצלנו זה אמת, אצלם זה שקר. זה לא נכון. ערכים שהם לא ערכי אמת. לא ערכי אמת. כן, עשיו זה נקרא, הרמב"ן אומר, מי זה עשיו היום? אומר, כל מי שהוא תחת הנצרות זה נקרא עשיו, ככה כותב הרמב"ן. בנצרות, אחד הכללים שלהם זה שאם נותנים לך סתירה, תגיש את הלחי השנייה. זה עיקרון בנצרות. הם אפילו פעם אחת לא התנהגו ככה. הם לא מגישים לחי שנייה. הם לא מגישים. ביהדות, הקם להורגך, השכם להורגו. בערכים שלהם, ערכים לא נכונים. נותן לך סתירה, תן את הלחי השנייה, למה? הם נקראים דעת החסד והרחמים, האהבה והרחמים. ככה הם קוראים לדעת שלהם. כמה אהבה הם נתנו לעולם. לא הייתה דעת ששפכה דם כמו שהם שפכו, לאורך ההיסטוריה. לא רק דם של לא נוצרים, של נוצרים. מרוב אהבה ורחמים וחסד. זה לא ערכי אמת, זה לא מחזיק, זה לא מכיל שום דבר. לא נותן שום כלום. אבל אנחנו מתמודדים... כן, חז"ל אומרים, בשעה שעלה משה למרום, אז הוא ראה את הקדוש ברוך הוא יושב וקושר כתרים לאותיות, זה התיוגים שיש על האותיות.
אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, מי מעכב לידך? למה זה? אז אמר לו, עתיד להיות רבי עקיבא, שיהיה דורש תילי תילים של הלכות מכל תג ודג, רבי עקיבא. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אמר למשה רבנו לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות אותו. אמר לו, חזור לאחוריך, וכתוב שהוא הראה לו אותו. כתוב שמשה רבנו ישב במסמרת, סיפור שלם בחז"ל. משה רבנו מאוד התפעל. מאוד התפעל. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? זו תורה שבעל פה. רבי עקיבא נמצא אצל עשיו, כי צייד בפיו. את זה יצחק רוצה. את זה הוא רוצה. הוא יודע שרבי עקיבא שמה. צריך להציל את עשיו כדי שרבי עקיבא יגיע אלינו. זה מה שיצחק רצה, ויאהב יצחק את עשיו כי צייד בפיו. רבקה יש לה נבואה שרבי עקיבא אבל יבוא ליעקב. עשיו לא, הוא לא. הוא יבוא רבי עקיבא, אבל לא דרך עשיו. זה יצא ממנו, זה יעבור אלינו. זה הדבר השני, זה הקליפה השנייה שאנחנו מתמודדים איתה. הקליפה השלישית שאנחנו מתמודדים איתה, זה הערב רב, כך אומר הגאון מווילנה. כל מה שאומר לכם זה גאון. גאון מווילנה. ערב רב זה הקליפה השלישית. הערב רב הוא נמצא בתוכנו. ישמעאל ועשיו זה מבחוץ, ערב רב זה בתוכנו. הערב רב, כן, בלשונו של הגאון מווילנה זה... הוא בא לעורר מדנים, פשוט מריבה, בין ישראל לאביהם שבשמיים, לאבינו שבשמיים. לעשות קצר. אמרנו, הדבר השלישי זה החיבור, דוד המלך מחבר, ערב רב מקצר, חותך. זה הדבר השלישי, חיבור. אנחנו נלחמים, אנחנו בפעם הרביעית, כן, הנשמות האלה יורדות לעולם בתור עם ישראל. לאורך כל ההיסטוריה זה עובר ועובר וסוחב. אנחנו צריכים לתקן. חטאו של אדם הראשון, זה מה שאנחנו עושים פה, כל אחד בחיים הפרטיים שלו, וכולנו כעם ישראל באופן כללי. הסיפור הארוך הזה, אנחנו מתמודדים בעצם על תיקון של אותם שלושה חטאים נוראים שעשו השלוש גלגולים הראשונים, דור המבול, דור הפלגה ואנשי סדום. הם פגעו בתפיסת המציאות, כמו שהיא, יש מציאות אחרת. הם פגעו בהבנת הדברים, שפה אחת ודברים אחדים. אנחנו יודעים שיש תורה שבעל פה, זה העניין, רק ללמוד וללמוד ולהבין טוב מה כתוב. מה כתוב? להבין. לתת תוכן לדברים, לא להמציא פנטזיות. כי אז אנחנו עברנו לעם אחר. הדבר השלישי זה אחרי זה להתחבר. הערב רב פוגע בחיבור, נקודת החיבור. זוהר הקדוש אומר, לנצח מזמור לדוד, יענך השם ביום צרה, ישגבך השם אלוקי יעקב. אומר הזוהר הקדוש, יש 70 תיבות, 70 מילים במזמור הזה. קראו לכם את הזוהר, תיקוני זוהר. 70 תיבין דה מזמור יענך השם ביום צרה, שהם כנגד 70 שרים, כמונה אומות העולם, שהם צירים וחבלים לשכינה, שהם עושים, כן, צרות, חבלים זה חבלי לידה, צרות, קושי, להוליד את הגאולה. מפריעים, מפריעים, הם נלחמים בנו. אנחנו יודעים 70 אומות מה זה, 35 עשיו, 35 ישמעאל, חצי חצי. ואנחנו בתוך הכאוס הזה צריכים לעבור אותם, תחברו את השיעור הקודם של הם פולטים אותנו מהעולם, אתם לא שייכים לפה. כן, חשוב מאוד לשמוע את השיעור הקודם, להבין, זה נותן, בנותן טעם לכל הדברים. אומר הגאון מווילנה, 70 שנה לפני שהתגלה המשיח, זה הפרק הזה מדבר, על ה-70 שנה. זה 70 שרים, 70 שנה. אנחנו לא יודעים מתי ה-70 האלה מתחילים. אנחנו במיעוט ערכנו, אנחנו כמה קצת יכולים לבאר תורה שבעל פה, קצת לגלות הצפונות של התורה שבכתב, אבל אנחנו דבועים, סחופים, גלמודים. אף אחד לא יודע להגיד מתי התחילו ה-70 שנה האלה, אם הם כבר התחילו בכלל. אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. אולי אנחנו כבר באמצע שלהם, אולי בסוף. אבל כולנו מרגישים את השגעת הזו של ישמעאל ועשיו, שגעים את עם ישראל. זה גם היום, אבל זה תמיד היה. תמיד היה. חלק מהיהודים היו אצל עשיו, סבלו מרורות, חלק היו אצל בני ישמעאל, גם שם לא רבו נחת. צרות. היום חלק גדול, לא רוב היהודים, אבל חלק גדול מהיהודים נמצאים בארץ ישראל, רוב היהודים לא בארץ ישראל, בעולם. ואנחנו פה אוכלים שניהם קדחת, גם מישמעאל וגם מישהו. פה, פה, פה.
הפרק הזה, יענך השם ביום צרה, יסגבך השם, אוקיי, יעקב. הפסוקים שמה. אתה ידעתי כי הושיע השם משיחו. דוד המלך מדבר על המשיח. אלה ברכב, ואלה בסוסים. מי זה אלה שהם ברכב, ומי זה אלה שהם בסוסים? מה ההבדל בין רכב לסוסים? כן, בצבאות העתיקים של פעם היה מרכבות, והיה פרשים. המרכבות הן יותר רציניות מהפרשים. יותר חזקות, הן דורסות. אבל יש להן מגבלה. יש להן מגבלה. העגלה יכולה לנסוע אם יש דרך. היא לא יכולה לרוץ בין אבנים וערים, היא לא יכולה שם להיות. אם זה כמו דרך ישרה, היא יכולה לנסוע. זה הדבר החשוב. אבל כשצריכים לפרוץ למקומות שהם לא עבירים, זה צריכים פרשים. הסוסים פורצים. אנחנו יודעים, כן, התרבות של סוסים, בני ישמעאל מתים על זה. במדבר, כן. היום חושבים שמכוניות זה סוסים. פרעים עם מכוניות. משוגעים. מאיפה זה בא להם הדבר הזה? הם פורצים דרכים חדשות. כל דבר שהוא לא עביר בעין, כן, לא דרך, הם מדמיינים שזה דרך. הם תופסים את המציאות לא נכון. הלו, אתה על הכביש. תסתכלו בפזורה. כל יום, יומיים, שלוש, ארבע, פעם בשבוע, יש איזה תינוק שמת, איזה משהו, דרס אותו פה, דרס אותו שם. מביאים תינוק למרפאה. זה סוסים. רכב, רכב נוסע בדרך. עשיו, הוא רואה את המציאות כפי שהיא. הוא לא כמו ישמעאל שמדמיין מציאות. הוא רוכב איפה שלא צריכים לרכוב. עשיו הולך בדרכים הראשיות, הוא תופס את העולם. הוא רואה, אבל הוא מסביר את זה לא נכון. ישמעאל ממציא עולם, חי במדבר, כן? אדם הולך, צמא, רעב, אמרנו. זו תופעה ייחודית למדבר. יש דבר כרגע פאטה מורגנה. פתאום אדם רואה נווה מדבר, רואה מים. זה פנטזיה שיש רק במדבר. הישמעאלים זה יושבי המדבריות. זה האזור שלהם, עולם של דמיונות. פאטה מורגנה יש רק במדבריות. זה ישמעאל. אלה בסוסים ואלה ברכב. אלה ברכב ואלה בסוסים זה עם וו החיבור. בסוף של הגלות, אנחנו לאורך כל ההיסטוריה סבלנו חלק מעם ישראל מאלה וחלק מאלה. אבל גם אצל בדניאל, בחלום של נבוכדנצר, שם הוא רואה את כל הפסל, הוא רואה את הכתפיים, הוא רואה את הראש מזהב, אחר כך הוא רואה כסף, אחר כך הוא רואה בטן מנחושת, רגליים, הוא רואה חלק ברזל, חלק חרס. ולמטה זה כבר מתחיל, החרס והברזל מעורבים ביחד. ככה זה במחזה. והפירוש של המחזה הזה שברזל זה אדום, שהם חזקים. חרס זה ישמעאל, הם לא חזקים, הם עושים רוח. אבל הם לא חזקים. עשיו הרבה יותר חזק מישמעאל. ברזל וחרס אין חיבור. תנסו להלחים ברזל עם חרס, זה לא נדבק אחד בשני. הם שני מינים. זה 70 אומות, 35 כאלה, 35 כאלה, זה לא נדבק. אבל לעתיד לבוא בסוף הגלות, הם התחברו ביחד. משהו לא הגיוני. החרס והברזל התחברו ביחד. כן, שוב האשכנזים, ביום השלישי של הפיוטים של הסליחות, אז בפיוט הם אומרים, קלה תפילה, מבקשים מבורא עולם, קלה, תחלה. שעיר וחותנו ויעלו לציון מושיעים. שעיר זה עשיו. וחותנו, מי היה החותן של עשיו? חותן זה האבא של אשתו. כתוב שעשיו לקח את מחלת בת ישמעאל לאישה. זה חמיב. קלה, שעיר וחותנו ויעלו לציון מושיעים. זה היה הסוף. לחלות את החיבור שיש בין שניהם. החיבור שיש בין שניהם זה אלה ברכב ואלה בסוסים. זאת אומרת, מציאות מדומיינת עם הסברים מדומיינים. הכל נגדנו. שומעים? היום המציאות שאנחנו מתמודדים איתה זה שומעים, אבל זה החיים, זה העולם, זה העולם. מתארים מציאות שהיא לא מציאות ומסבירים אותה בהסברים, לא הסברים. ואתה יושב, כן, מול אדם כזה ששבוי בקליפות, והוא אומר לך, מה אתם עושים? מה אתה פה? אתה לא יודע מה להגיד לו. אתה אפילו יודע איפה להתחיל לדבר איתו. אתה לא יודע מה להגיד לו. אלה ברכב ואלה בסוסים. ואנחנו?
מה איתנו? בשם השם אלוקינו נזכיר. חיבור לבורא עולם. זה מה שיציל אותנו. להתמודד איתם בשקרים, בעולם המדומיין שהם ממציאים, בהסברים העקומים שלהם, לא נצליח. זה הפיוט הזה. מה ישמור עלינו? 1, 2, 3. החיבור, הקשר לבורא עולם, להילחם על הקשר, לא ליפול, לא להישבר. זה לא רק תפילות. כל קיום מצוות שלנו זה קשר לבורא עולם, קשר לבורא עולם. יענך השם ביום צרה, ישגבך השם אלוקי יעקב. הכל סוגר עלינו, על עם ישראל באופן כללי, על כל יחיד ויחיד בניסיונות שיש לו. אתה ידעתי, אומר דוד המלך, כי הושיע השם משפחו, יענהו משמי קודשו. בגבורות יש השם, יהיה טוב. אבל אלה ברכב, ואלה בסוסים, ואלה ברכב, ואלה בסוסים. יש פה מרכבות שנוסעות בדרכים לא דרכים, הכל, המציאות משובשת וההסברים משובש, הכל משובש. אנחנו משוגעים מראה עינינו. אלה ברכב, אלה בסוסים. ואנחנו, בשם השם אלוקינו נזכיר, הם הקראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. זה יהיה הסוף. למי? שואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר.